למה? טיק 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 טיק. איך אין לך? וטוק. למה אין לך טיק טוק? לא אוהבת. אני משתדלת לא להיות ברשתות חברתיות. אני חננה, אני קוראת ספרים במקום לגלוש בזה. אוקיי, הנה. זהו זה. ככה. טוב. שלום לכולם. יפה. בואו נשים אור יותר חזק. יפה. הנה עכשיו רואים חזק. אז ככה, בננות, שלום לכולם, שלום לכל מישהו כרגע הצטרף לשידור. מה שאני הולכת לעשות ללקוחה של היום, זה הרמת בנייה. על הבנייה הקיימת, מה זה אומר? אני הולכת לעשות לה על הבנייה הקיימת בנייה חדשה, אוקיי? מה זה ייתן לי? זה ירים לי את הציפורן, אני לא אצטרך להוריד הכל. אז מה שכרגע אני עושה, אני רוצה להראות לכם איך אנחנו עושות מדידה של הציפורניים. אני עושה לה בנייה חדשה על הבנייה הקיימת, אוקיי? ככה שהציפורניים שלה יהיו חדשות. טוב, אנחנו כמובן צריכות למצוא את המידות של הציפורניים. כאן ציפורן בכלל שבורה, אז מה שאני אעשה גם כמובן, אני אמצא לה מידה הטובה ביותר בשבילה. זה קטן, אבל הנה פה אני רואה שזה כן מתאים. אוקיי, זה לפה, ועכשיו אני אמצא את האמצע, אמצע, בערך נראה לי שזה כן יכול להתאים, בול, אוקיי? אתם תראו תכף, ואני הולכת לשים בהגדול, כאן, יופי, מעולה. אז כל מי שמצטרף כרגע, הוא רואה את מה שאני הולכת לעשות. אז כך, מה שאני עושה כמובן, קודם כל, אנחנו שמות בסיס, שזה בייס רבר. אני מוכרחת את זה עם מכחול דג. אוקיי. זה דבר ראשון. אני עושה את זה ממש בדחיפה. אני דוחפת את החומר כמו שצריך לציפורן נתיבית. זאת הציפורן שהיא שבורה אצלי, כאילו יש לה ממש פה שבר בפנים, אז אני לא נוגעת. ואנחנו ממשיכות. אז כרגע אנחנו נעשה בנייה חדשה על הבנייה הקיימת. אתם תראו איזה שינוי זה. זה כל הבנות שהן לא אוהבות ציפורניים נשיריות. זה אחד הלקוחות שלי, שהן לא סובלות שימי את היד. כן, למכונה. אני מורידה במקסימום כמעט את כל החומר, מה שיש לה בציפורניים, משאירה ממש מעט. שלום לכולם. אז בנות, כל מי שיצטרף כרגע, אנחנו 11 אנשים בשידור. תעשו שיתוף, לייקים, ככה שזה יהיה יותר, יפה, אני אשים יותר אור, אוקיי. פה אני שמתי, ופה. אז אני אעבוד כרגע עם פוליג'ל, ואני אעבוד גם עם ג'ל בנייה. שמה זה אומר? אני, כדי לעשות, כאילו, בוא נגיד ככה שילוב של שתי צבעים, אז אני עושה באזור של הקוטיקולה, אני אשים את החומר שהוא בצבע שקוף. ממש טיפה, לא הרבה. יפי, ולהבש. ואז אני אעשה את הפוליג'ל. ככה אנחנו מחדשות את הבנייה. מה זה אומר? שואלות אותי מה זה לחדש בנייה. תעשו עוקב, ותעשו שיתוף. מה זה אומר לחדש בנייה? זה את כל החומר הקודם, אני הולכת להוריד לה. אוקיי? אני משאיר רק חומר החדש. אז אני כרגע שמה חומר יותר באזור הקוטיקולה, שזה בתחילת הציפורן. לצורך העניין, השיטה הזאת גם מתאימה לבנות, שהעברתי את ההשתלמות, מתאימה לבנות שהם קשה להם לעבוד עם פוליג'ל קרוב לקוטיקולה. אוקיי? תכף אתם תראו. שימי להבש. אנחנו לא צריכות הרבה חומר להניח. ממש טיפה.
אני שמה רק פה. פה אני רק מורידה, אני לא עושה לא מבנה כרגע, לא כלום. שלום לכל מי שהצטרף. כאן כמובן אני עושה עיגול כזה. בנות, אני רוצה לייקים ושיתופים כדי שהשידור יזוז. שלום לכולם, всем здравствуйте. На каком языке, с какой стороны кто меня смотрит? תגידו לי מאיזה מדינה. Так вот. יופי. כמובן מדידות כבר עשיתי. גם מי שעושה אומברה בשיטה הפוכה, זאת השיטה. אוקיי, תכף אתם תראו שזאת השיטה. שימי. אני הולכת לעבוד עם חומר בצבע ורוד, שזה ייתן לה שילוב מהמם. כמה אנחנו? 17 איש. אוקיי. תרשמו אם שומעים אותי טוב, שאני אדע ששומעים אותי. אני צריכה לקנות את הרמקול הזה ששמים, מצמידים לגוף ומחברים לטלפון. אז אני אקנה את זה. יאללה, שימי. שלום לכולם. אוקיי, טוב, אז ככה. אני כרגע כבר לא צריכה את זה. את הצבע הזה. אני עוברת לפוליג'ל, שהוא כזה, של דיאמונד פרו, מאוד טוב. ככה. אני עובדת בשיטה מאוד נוחה. מה זה אומר? אני לא שמה הרבה חומר, כי אנחנו כבר שמנו באזור הקוטיקולה, נכון? אז אני שמה קצת, ממש כזה. אוקיי? לא עובדת לא עם מכחול, לא עם כלום, אני פשוט שמה אלכוהול על הכפפה, מורחת אותה, מצמידה את זה כמו שצריך, כזה. רואה שהן בועות, אז אני רואה פה בועה, צריך להוריד את הבועה, מאוד חשוב, שלא יהיה בועה בחומר. אוקיי, רואה שאין בועה, וזה ממש קצת מהחומר, ואני מצמידה. מצמידה, רואה מתחת, תשימו לב, כמה ציפורן באוויר. זה אומר שהציפורניים ירדו כלפי מטה, כי זה נטייה עם הזמן. אני לא שמה בהתחלה, אני כאילו יורדת, כי אני לא צריכה את זה בהתחלה. כזה. אוקיי? ועכשיו אני מייבשת במכונה. אותו דבר פה. אז אני מתחילה מהאצבע השנייה, כי בזמן שזה מייבש אחד את השנייה, אני בודקת שהכל טוב, יופי. לוקחת חומר. מוציאה מהחומר. לא הרבה. קצת. אוקיי? זה מספיק לי. אותו סיפור. עם היד, עם הכפפה, אני מורחת את זה. כמו שצריך, בודקת הפוך של נבואות. לא צריכה לא מכחול, לא כלום, אלכוהול וכפפה. אוקיי? עכשיו לוקחת את זה, שמה את זה לכאן. אותו דבר אני עושה שאני עושה לצורך העניין אומברה, שזה אומר אני שמה בהתחלה את הוורוד, ואז אני שמה את החלבי, וככה זה מקשר לי. אוקיי? זהו. אחר כך אני פשוט בודקת, הנה. הציפורן למטה, ואנחנו ציפורן ישרה לחלוטין. יאללה.
ואיך אני אוהבת את הקליק הזה. אוקיי, זה הקליק הראשון. עכשיו אני עוברת לציפורן השלישית. אוקיי? פה אני אצטרך קצת יותר חומר, כי בפועל אין לי פה חומר בכלל. בנות, שיתופים ולייקים. שיתופים ולייקים, אחרת השידור נעצר. יאללה, יפי. כזה. יותר קצת חומר. אבל אותה השיטה שאנחנו מורחים את זה עם הציפורן כזה. הלקוחה שלי יושבת והיא בשוק, נכון? פירמנו. היא לא מבינה מה אני עושה, היא לא יודעת מה אני עושה. כל פעם לא מבינה, כי כל פעם אני מוצאת משהו חדש לעשות לה. כל פעם שאנחנו רואים בועות, אנחנו מסדרות. שלא יהיה בועה בפנים, אבל אני רואה פה. הנה פה בועה. אז אם יש בועה בפנים, אני לוקחת מקל, מותחת בועה. אוקיי, וסוגרת את זה עם הכפפה. הכפפה לא מתלכלכת, כי אנחנו עובדים עם אלכוהול. ז'יז'ינה, אוקיי? יאללה. עכשיו אני מצמידה על חצי הציפורן. החומר הזה הופכת רגע. הופכת את היד. בודקת איפה זה עומד לי, למה אני הופכת פה את היד. ולמה אני כן אעשה את זה? אני מחזיקה את הציפורן לא חזק, ומורידה את החומר כלפי מטה. למה עושים את זה? כדי שבשיוף יהיה לי יותר קל לעבוד. משטחת את החומר, יפה יפה. הופכת את היד, בודקת, ששום דבר לא זז. הופכת את היד, מסתכלת, שהכל ישר, וישר, וישר, ולמכונה. אוקיי, הלאה. טלק, מאמן. זה ציפורן השנייה, אז אני עוברת לראשונה. אותו סיפור פה, לא שמים הרבה חומר. ככה עושים הרמת פנייה, אוקיי? אנחנו מרימים את הציפורניים. אני לא שמה בהתחלה, אתם זוכרים למה, נכון? כי שמנו כבר שם חומר. אז ככה לבנות שאומרות לי, מה, אני לא מצליחה לעשות בנייה הפוכה, עם טיפסים הפוכים, כי זה הכל נוזל לי בפנים, וקשה להוריד. הנה, שום דבר לא קשה. מישהו רוצה הכל קל, אוקיי? ככה, בדקתי, הסתכלתי, תשימו לב איפה הציפורן הטבעית שלה, אוקיי? הלאה, דווי. עוברים למספר 2. רגע, זה נתקע לי. הנה. נו, תראי איזה ישרה. איזה מז'יז'יניה. אתה רצית כזאת, נכון? יפי. לא, זה לפני השיוף. נכון, זה עוד לפני השיוף, בטח, צריכים עוד לשאף קצת. אפשר שהכל יהיה באורך הזה? חיה בסרט. איזה חיה בסרט. מורידה את הציפורן הטבעית מלמטה? בטח, חייבים להוריד מלמטה. זה הפואנטה של לעשות בנייה הפוכה, ולהוריד את הציפורן הקודמת מלמטה. אוקיי. שימו לב כמה קצת אני שמתי, אל תגזימו, אין לכם צורך בכמויות, אלא אם כן, הציפורניים של לקוחה ממש נשריות לחלוטין, ואז כן, כדאי עם חומר. אבל פה, מכיוון שאין לנו יותר מדי נשניות, אבל לקוחה שלי היא חיה בסרט, היא חושבת שיש לה ציפורניים נשריות, ואין עם מי להתווכח, אוקיי? אז אנחנו עושות מה שהלקוחה דורשת. גם אם היא חיה בסרט. גם אם היא חיה בסרט, בדיוק. בבקשה. היא רוצה אורך כזה, כן? בחלומות שלה, אז זה בסדר. יכולה לחלום. היא עובדת במסעדה, כן? איי, איי, איי. אוי. עוד שנייה אף לי בעין, באמא שלי. לא הבנתי מה אף, אבל משנה.
טיפה, לא הרבה, ממש טיפה. אוקיי. לא צריך לשים הרבה. אני בהתחלה בנות, שלמדתי את השיטה, כמה זמן לוקח לך את כל התור הזה? כמה זמן לוקח לי? שעה ו10 דקות גג, כאילו הגזמתי, כן? תכף תראו. מתי התחלנו? התחלנו בשעה 2:15 כזה. אוקיי, ואנחנו כמעט סיימנו הכל, כי לשאף פה אין הרבה לשאף. והיו גם שאלות, האם יש תוספת תשלום על דבר הזה? בוודאי שיש תוספת תשלום על דבר הזה, כי אתם עושות עבודה כפולה, אתם מורדים את החומר הקודם, זה בנייה חדשה לכל דבר, אוקיי? יופי, בז'יז'יניה, דווי. יופי. עכשיו, בדרך כלל, ציפורן הזאת וצות הן באותו גודל, כן? בדרך כלל, לא אצל כולם, אבל כן. אתם חייבות לראות שהציפורן שאתם שמות, היא נוגעת בשתי קריות וגם באזור הסטרס. זה חשוב לראות שמשתי צדדים הוא מכסה את אזור הסטרס. של איזה חברה בנייה. אני עובדת פה עם שתי חברות, עם קרבון ועם דיאמונד פרו, אוקיי? אוקיי, כזה. בנות, אני עוד הפעם חוזרת, שלא תגידו לא אמרתי לכם, אני לא מפרסמת את זה באינסטגרם, בנות מכירות אותי ישירות, כי אני לא מספיקה לפרסם את זה. ההשתלמויות נפתחו, ויש תאריכים. מי שרוצה להגיע אליי פרטני, רושמת לי בפרטי, אני עושה את זה פרטני בלבד, או בקבוצות ממש קטנות. עכשיו שאני מסיימת את הקבוצות של הנערות, בנות 12 יש לי, ב-20 לאוגוסט, אני פותחת קבוצה למידע וגם לבנות שלומדות ציפורניים, אבל בנות שכבר בתחום. כן, לא בנות חדשות. אני לא נגעת בי. בנות חדשות אני לא מקבלת, אני לא מלמדת מאפס. אלא אם כן זה בנות, אלא אם כן זה נערות, שהם כאילו, זה הבסיס, כי זה לק ג'ל. בנייה, אני לא מלמדת מאפס, אני רק עושה השתלמויות, שזה אומר שיפור בנייה, הנחת חומר, פרנץ', קיצור דרכים, שיטות, איך לדעת מה ציפורן, איזה ציפורן מתאים, איזה מבנה, ומה אנחנו יכולות לעשות, לקוססות, וכן הלאה. אבל עוד פעם, לבנות שכבר בתחום, לא מלמדת בנות מאפס. אין לי זמן לזה. מאיה בלה, זה רמה טובה, וואי. אמת לא יודעת. אני באמת שנים, עם אותו ספק שאני מהווה אישית חומרים שלי, אני לא מזמינה פה בארץ, אלא אם כן אני ממש נתקעתי SOS, אני עובדת עם קרבון שנים על גבי שנים, אז ככה שאני לא יודעת, באמת, לא רוצה סתם לספר לכם סיפורים. פה אצלי קרבון, כל החומרים של אותו ספק. לי עושים לק ג'ל גם עם חומר כמו לק שקוף. מה זה החומר שאת עושה? עושה לי לק ג'ל עם חומר כמו לק שקוף. אוקיי. אולי זה חומר שהוא כזה, כאילו שהוא של הרייבר ברס בצבע, אולי מה שאת מדברת. כרגע אני עבדתי פה בשתי שיטות, קודם שמתי את הבנייה בצבע שקוף, את החומר החזק באזור הקוטיקולה ומרחתי אותו כלפי מטה, ועכשיו אני שמה את הצבע השני, אוקיי? בנות סורים, אני מפספסת הודעות, לא כל, טיק טוק לא מעביר הכל. אם אתם רוצים לראות את השידורים שלי, תעשו פעמון על העמוד שלי, ברגע שאני יוצאת לשידור, אתם תראו את זה. אופס.
אוקיי. בג'יג'יניה. כשאת לוחצת על האצבע עם החומר, זה לא נמרח? נמרח לאן? לידיים? לא. כי יש בזה, אני משתמשת באלכוהול, למה שזה ימרח? כי אני לא שמה הרבה חומר, ולחיצה אצלי לא לחיצה חזקה, זה לחיצה כאילו, את יודעת, קצת להוריד את החומר, לא עכשיו אני לוחצת חזק. יפי. אללה אללה. יאללה, נאבש. לך עשו מבנה אנטומי עם... טוב, אני רוצה לקנות מכונת שיוף טובה ומחזיק ומה ממליצה. מכונת שיוף של מרתון. רק מרתון. קצת יקר אבל לא מעולה. זו ההמלצה שלי. טוב, בנות, אני בהתחלה גם עשיתי טעות הזאת. החומרים, הטיפסים ההפוכים, זה טיפסים שאנחנו משתמשים בהם המון, לא זורקים. זה לא טיפסים חד פעמים, אוקיי? זה טיפסים שאנחנו יכולים להשתמש בהם עוד הרבה. אז ככה אל תזרקו אותם, כי בהתחלה גם אני עשיתי את הטעות הזאת. היי קרין. אוקיי. זהו, יאללה, אצבע האחרונה חביבה. כמה אנחנו פה? 48 צופים. בנות, 48 צופים. לייקים שיתופים. לייקים שיתופים. כי אני אגיד לך מה קורה עם זה. אם השידור עומד, מתחילים לקפוץ לי כל מיני פאזלים שאני צריכה לעשות אותם, כדי להראות שאני לא רובוט, ואז אין לי כוח לזה, ואז אני פשוט מכבה את השידור. ואין לי כוח לזה. אז אם אתם לא רוצים שאני אכבה את השידור, אז תעשו לייקים. אוקיי? אין לי סבלנות לפאזלים שלהם, אני לא יודעת למה זה נשלח, אבל כולי הם רוצים לבדוק אם זה רובוט או לא רובוט, לא יודעת. אוקיי. כמובן שאני מניחה, אז אני לוחצת טיפה, עכשיו לא להגזים, כן? טיפה לוחצים, ומורידים את המסביב. בודקים מלמטה, תהפכי את היד, שהציפורן הטבעית שלה יושבת על החומר והיא לא באוויר. אוקיי? מעולה. זהו. רגע. כמובן הלקוחה שלה הייתה רוצה ציפורניים יותר ארוכים, אבל אישה חיה בסרט, אבל הכל טוב, גם לחיות בסרט זה טוב, נכון? נכון מאוד אפילו. בג'יג'יניה. עכשיו, השלב הראשון שאנחנו עושות, אחרי שאני מסיימת את זה, קודם כל, מחזירה עוקב, בבקשה. בנות, אני לא יכולה להחזיר עוקב בזמן השידור, מי שעושה לו עוקב, אני אחזיר לו אחרי זה. כמובן, אני לא עושה עוקב לפרסומים, אנשים שהם לא קשורים לקטע של הניילס וציפורניים, אני לא עושה להם עוקב, סורי. רק אנשים שקשורים למקצוע. מי שעוד רוצה לראות את השידורים שלי והשתלמויות שאני עושה, לרשום לי בפרטי וללחוץ פעמון על העמוד שלי. אני אחר כך אראה לכם פטנט, איך אפשר לאשר מכחול שהוא יתעקם מאוד, להחזיר אותו למצב רגיל. אוקיי, הלאה. כרגע מה שאני עושה, כמובן, אני הופכת את היד שלנו, ומתחילה להוריד את כל מה שאנחנו לא צריכות. קודם כל בוא נוריד את האורך של הציפורן הזאת, כי היא חיה בסרט. לא, לא, לא חבל. לא חבל, אצלך לא חבל. יאללה, תהפכי את הידיים. אז מה שאנחנו עושות, כמובן, מורידות את הציפורן הקודמת שלה, הטבעית שלה, שהיא גדלה וצמחה. אוקיי? כזה. הכל הורדתי. רואים טוב? אוקיי. זהו, כן. זה פרוצדורה לא נעימה, אני יודעת, אבל מה לעשות? רצית משהו יפה? קבלי יפה. לא, אתה רופא שיניים. מה זה? רופא שיניים פלוס זה.
כמובן זה לא הכל, אחרי שאני אשייף בטוח יהיה לה עוד להשאיר את הציפורן, אבל בינתיים אני עושה את זה כדי שיהיה לי יותר קל. אוקיי, דווי, יד השנייה. טוק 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 טוק. בנות, סורי אם אני לא, עכשיו כרגע אני כמה דקות לא יוכל לענות לכם על השאלות, אבל אחר כך אני אענה לכם לכולם. בסה של הלקוחה שלי אין טיק טוק, שהיא יכלה להיות פה לעבוד בתור מזכירה. נכון. תורידי טיק טוק. איך אין לך? זאת בעלת מסעדה, בנות, איך נקראת המסעדה? תעשי פרסום, נו. אחוזת מרגו ברחובות. אחוזת מרגו ברחובות, כן. מסעדה צרפתית. מסעדה צרפתית. זהו. כן, כן. עכשיו כרגע אני הורדתי לה את כל הציפורן הקודמת שלה. לא נשאר זכר ממנו, כן? הלאה. שלב הבא. איזה צורה את רוצה? את רוצה בלרינה? מה זה בלרינה? שזה כאילו פה ישר ופה צר. רוצה? בוא ננסה. טוב, יאללה. שפיץ. היא לא רוצה שפיץ. בציפורניים עוד מעט. היא רוצה צורה חדשה. היה לה שפיץ מקודם. בבקשה. תשימו לב שאין לי הרבה מה לשייף. באמת, זה רק לעשות כרגע צורה. וזהו. ואחר כך קצת לשייף באזור הקוטיקולה מסביב. תראו איזה יופי יוצא. ציפורן ישר, קודם כל אנחנו כמובן בודקות באזור הסטרס, שאין לנו שם מדרגה, זה סופר חשוב. במיוחד שאתם עושים צורה בלרינה, כדי שלא יהיה שבר. את רוצה כזה? לא? נכון. מה אתם רואות? את עושה צורה ואז צבע או שיש צורה? למה תעשי מה זה יכול לגדול לציפורן טבעית שלה? למה? למה שתעשי את זה יכול ככה לגדול לציפורן? את עושה צורה ואז צבע או שיש צורך לאנטומי? אני כבר עשיתי לה הכל, יש פה כבר אנטומי והכל. בואי, אין פה, אני עשיתי לה כבר בנייה חדשה. אני כרגע עושה לה רק צורה וצבע ופזדיאץ, איפסו. למה עושים עבודה כפולה? לא צריך עבודה כפולה, כבר יש הכל. שימו לב, אזור הסטרס יפה, ישר. אין לנו שם שום דבר שיכול להפריע. אני כאילו גם את המעבר הזה של הטיפס, אני כבר אין אותו, הורדתי אותו בשניות. מה חשוב? המעבר הזה. המניקוריסטית שלי לא מורידה לי את הטבעית שלי, ועכשיו אני עם שלי ובא לי בנייה יותר. מעניין אותי על כמה היית גובה רק של סרת לק ג'ל בידיים ברגליים. מה אמרתי? טוב בנות, אני אחר כך יענה לכם על הכל. קצת
אני בלחץ זמנים כי יש לי גם לקוח הבא. תכף אני אענה לכולם, אוקיי? בינתיים תסתכלו. רזות. רזות. כן, היא אוהבת אותם רזות. לא שמנות. רזות. איי. מושלם, רק גובה זה. אין לי הרבה מה לשייף במה שאני שמתי, אוקיי? חוץ מששייפתי מתחת, כרגע אני עושה צורה ומסביב לציפורן, זהו וזה. אין לכם מה הרבה לשייף. בואו, כשאתם עושות חומר לא בהגזמה ושמות כמו שצריך לשים, אין לכם, בואו אני אעשה קצת פה את זה, אין לי כאן הרבה מה לשייף. אני 5 דקות מסיים את הצורה ואני אענה לכם על כל השאלות שלכם, אוקיי? פשוט הטלפון שלי עומד בגובה ואני לא יכולה לענות. זו הציפורן החדשה שלנו. סורי, פצענו עוד את הלקוחה. לא נורא, היא תשרוד את זה. זה למה אני לא אוהבת לעשות מניקור מקודם, אבל אין ברירה. אוקיי. תראו איזה יפה היא, ישרה. איזה בז'יז'ינה היא. טוב, עוד טיפ קטן ממני, ברגע שהלקוחה נפצעת, לא נוגעים בפצע, לא שמים לו אלכוהול, לא כלום, נותנים כמה שניות שהציפור, פשוט זה המקום הזה יירגע, ואז שום דבר לא יזוז. הלאה, דווי. וואי, נראה לי זאת ארוכה מדי. לא, זאת כן, ארוכה. לא, חמודה, אני אחר כך אעשה השוואה. יאללה, טיפה. זה אחד הלקוחות שפשוט נתקעות לידיים בכל מיני מקומות. באמת, אני לא צוחקת. אני לא פוחדת גם להגיד את זה. שזה לקוחה ששוטפת ידיים 20 פעמים בשעה, והציפורן עדיין חיה. כן, תודה לאל. אבל משום מה פתאום היא מעלה צרחות, עולה על המדרגות, פותחת הארגזים, חושבת שזה פותחן. בקיצור, בז'יז'ינה הלקוחה הזאת אצלי. טוב, מסביב לקוטיקולה אני אחר כך עושה עם הראש, אני בינתיים עושה לה רק צורה. אבל תשימו לב כמה שאני לא צריכה הרבה פה לשייף. אמת. אמת. רק לעשות צורה. בנות, כמה דקות אני עונה לכולם. פשוט אמרתי, הטלפון שלי עומד בגובה ואני לא יכולה לענות לכולם. אני לא פוחדת להוריד יותר מדי חומר מהמדרגה הזאת, כי בפועל אני לא צריכה אותו בכלל, המדרגה הזאת. כי מה שעשיתי אותה בשביל רק להעלות את הציפורן כלפי מעלה. והציפורניים שלי עכשיו ישרות כמו פלס. אני כמעט ולא עובדת עם מכונה בשיוף, אני אוהבת עבודה ידנית, אוקיי? למה אני מקודם שמתי כבר חומר שקוף? למה?
תענו לי. כדי שכשאני אתחיל לשייף, אני לא אפחד שאני אוריד יותר מדי חומר. גם בנוסף להכל. מה שעה? 2:55. ז'יניה, יאללה. תני לי יד השנייה. ככה עושים הרמת בנייה, אוקיי? אם הציפורניים שלכם נשריות מדי, לא אומרים ללקוחה, אין מה לעשות, זה הצמיחה שלך. יש מה לעשות. פשוט קצת ללמוד, קצת להתפתח, להביא דברים חדשים. תמיד יש מה לעשות. זה כמו שבחיים שאומרים, אני עובדת במפעל ואין מה לעשות, זה החיים שלי. תמיד יש מה לעשות. בכל תחום צריך להתקדם. אני מאסטרית יותר מעשור בתחום, ועד היום אני לומדת. כל יום אנחנו לומדים. לקחתי 1,001,000 השתלמויות, זה עדיין לא מספיק. גם מאסטרים שהם מלמדים, הם צריכים השתלמויות, אין מה לעשות. אפשר לקחת קורס אחד ולחשוב שאפשר לעשות הכל. בכל תחום בחיים צריך להשקיע, בכל תחום. זה לא משנה במה אתה עובד. בשביל להיות טוב צריך לתת מעצמך. אי אפשר לעשות הכל. מה? לא עושים לי ישר. אני הורדתי מרוב שהתייאשתי, נופלות לי ולא עושים לי ישר. אז כנראה לא בחרת מניקוריסטית נכונה, אז אולי היית צריכה פשוט להחליף, בונת ציפורניים. נכון? נכון, גם אני החלפתי. גם היא החליפה. מעפולה, וואו, מעפולה דווקא לא, היה למישהי מטבריה שבאה אליי להשתלמות, מעפולה, לא, אבל יש לי חברה טובה שהיא ניליסטית לשעבר, והיא כבר לא עושה ציפורניים בגלל שעם הילדים לא מסתדר לה, אבל היא עושה אצל מישהי והיא טובה, הבנתי, אני יכולה לשאול אותה אצל מי היא עושה, תרשמי לי בפרטי, תשאירי לו הודעה ואני אזכר, אז אני כאילו אתקשר אליה ואני אשאל אותה. אבקש ממך את הטלפון של הבחורה. אז אין לי בעיה לעזור לך. בכיף, בכיף, בכיף. טוב. לא, תגידו שזה לא מושלם. אני אוהבת את הצורה הזאת. איפה את עובדת? איפה אני עובדת? בראשון. אני עובדת בראשון. במרכז ראשון. כן, ולא מקבלת בנות חדשות. לא מקבלת לקוחות חדשים בנות, רק על בסיס פנוי. כן. למשהו קבוע אני לא מקבלת. כי אין לי 50 ידיים, אבל אני כן מחפשת אליי מישהי טובה
עם ניסיון, בכיף. אם מישהו רוצה לעבוד ויש לה ידע וניסיון, אני אשמח מאוד, תשאירו פרטים ואני אחזור אליכם. לא מישהי שבאה ונמרחת פה 5 שעות, כן? שיודעת לעבוד מהר ולעבוד טוב. אין לי סבלנות לבנות שבאות לפה וחושבות שיש לי זמן. אני צריכה מישהי תקתקנית שעובדת לעניין. תביא את היד השנייה? מה? כן. טוב. למה? טוב, אני עוד מעט. שלום, מוי דרוק, שלום. אתם רואים שזה לא ישר? זה סופר... אימא לשמה ישראל. תמיד הוא מצלצל. לואיז, אתה יכול להיכנס. זה לואיז, במקום שעברה... כן, בדיוק היה איתך. מה שלומך, לואיז? איפה את? איפה אני? אני פה. איפה אני יכולה להיות? טוב, ככה, יש לי 2 דברים להגיד. אני בעיכוב של משהו כמו 10 דקות, רבע שעה, ויש לי בשבילך הצעה. אם אתה לא רוצה לחכות, ב4:30 יש לי מקום. רוצה ב4:30 או שאתה מוכן לחכות? אני יכול גם לבוא... 4:30? לא, 3:15. לא. 4:30. לא, יש לי 3:30 לקוחה, שהיא גם תצטרך להמתין. או ש4:30 או להמתין. תבחר. אני אומרת לך כי אתה גר מעליי, אז... רגע, בגלל זה לא הבנתי, אבל 3:30 3:30 יש לי לקוחה הבאה. היא גם תחכה. 3:15 עד 3:30. כן, היא תחכה. יכול לא... היא גם תצטרך לחכות עד שאתה... לא, בגלל שאתה גר מעליי, אז אני שואלת אותך, אתה רוצה לבוא ב4:30? יאללה, תבוא ב4:30. יאללה, מותק. תודה. איזה יופי שאתה גר מעליי. חבל שאני לא גרה מעלייך. כן, זה כיף. חלום שלי. למה בחור עושה ציפורניים? לא, מותק, אני עובדת עם אנשים שהם סובלים מסכרת או יבלות או פטריות. אני פדיקוריסטית שעובדת עם אנשים מבתי חולים, מקופות חולים. אוקיי? ככה. טוב, כרגע אנחנו מדברים על משהו אחר. אנחנו צריכים שהמסגרת שלנו תהיה סופר יפה. ז'יז'יניה. וישרה. זה החלום שלה. ישר. ישר. איזה יופי שהבחור הזה. שימו לב שיש לי פה בועה. אני תכף אוריד אותה. נכון חמוד? משהו. אוקיי, let's go. נכון שאמרתי לכם גם שאנחנו נסיים את הצורה, אני צריכה קצת לאשר את זה. זה השלב. הנה, תראו, שימו לב, פה לא מספיק ישר, אז מיישרים. אוקיי. ז'יז'יניה! אלופה צריכה אותך בעפולה. עפולה לא, אין מצב, סורי. דרך אגב, אני הייתי כמה פעמים פעם הייתי עושה השתלמויות מחוץ לעסק, כי נוסעת לכל מיני עסקים, אז אחד העסקים הייתי בעפולה, זה לפני איזה 4 שנים, שעשיתי שם אצל מישהי בקליניקה, והיו שם איזה 7-8 בנות.
טוב, אז בואו נעשה חישוב. עוד שנייה אני מסיימת. התחלנו ברבע, אז לוקח לנו שעה, עם לג זה שעה ורבע. ואני אפילו לא יודעת מה אני רוצה לעשות לה. איזה לק? לא לק, תכף תראי מה אני הולכת לעשות לה. רגע, אבל שאני בעייתית. אני יודעת שאת בעייתית, בשביל זה אני לא יותר מדי לא מדברת, אז שנייה. זה שאת בעייתית אנחנו יודעות. גם אני בעייתית. גם את זה את יודעת. רגע, אבל יש לי שאלה. עכשיו גם הם ילמדו. עכשיו זה יגדל הרי הציפור. פעם ב3 חודשים עושים הרמה. זה תהליך שעושים פעם ב3 חודשים. מי שרוצה שהציפורניים שלה יהיו כל הזמן ישרות, ויש לה נטייה לציפורניים נפולות, אז היא עושה את זה פעם ב3 חודשים. דווקא שאלה טובה. כל הכבוד לך. מה? ראית? לא רוצה שאני אבוא לעזור לך? רוצה להיות בונת ציפורניים? לא. כן, זו עבודה קשה. כן, אבל צריך לאהוב את זה. נכון. מי שלא אוהב את זה ובא לתחום הזה רק בשביל להרוויח, הרבה זמן הוא לא שורד, לצערי. זה תחום שצריכים לאהוב אותו. את אוהבת את הצורה? מאוד. יופי, אני שמחה בשבילך. מאוד. אני מאוד שמחה בשבילך. רואה איזה יופי ששחררנו את לואיס? כן. איזה מזל שהוא גר פה מעליי. האמת, חשבתי, כן. אמרתי, למה שימתין? טוב. אווה, נראה לי שזה... כן, אנחנו צריכים לעשות השוואה רגע. תני לי. הנה, זה טיפה צריך לקצר. טיפה. וזה טיפה צריך עוד לאשר. השיוף הנכון זה מצד לצד, שלא יהיו פשוט חתוכים, כן? בנות, תמיד משייפים מצד אחד לצד השני. הלאה. זה טיפה לקצר את שניהם. טיפה. מי אמר לקצר? רק את שתי... לא, רק את שתי... את אמרת לקצר? רק את שתי... וואו, תקשיבו, הגענו ליום הזה. לא להתלהב, טיפה. תקשיבו טוב, כן? זו בחורה שמשגעת אותי. עכשיו, אני מתה על ציפורניים ארוכות, כן? אחר כך אני אראה לכם את שלי. אני מתה. אבל זה בן אדם שפותח קרטונים, בקבוקים, עניינים, תמיד נתקע לה איפשהו משהו. ותאמינו לי, שאל תאמינו לה. זה מה שתאמינו לי. שאסור להאמין לה. מים. לא עושה לי עדיין ישר ונמאס לי. תחפשי. עוד. תאמיני לי שיש. מה, שתחפש מישהי חדשה? כן, היא אומרת... מה תאמיני לי שיש? את יודעת כמה זמן לקח לי להגיע אלייך, למצוא? תאמיני לי שיש. זה לוקח מלא זמן. את עוברת מאחת לאחת ואחת יותר גרועה מהשנייה. לא. בסופו של דבר מצאת, נכון? לקח מלא זמן. אבל מצאת. וגם לא היה לך מקום. אבל הנה, נינה. מזל שיש לי את נינה.
לא נורא, לא לבכות, הכל יעבור. איזה צבע נעשה? תכף. רוצה לעשות פרנץ' היום? אני אחשוב עלייך. וואי, איזה צורה יפה. ראית? ראית? צורה. איזה מזל ששינינו. ראית? אפילו שאנחנו עשינו מניקור לפני, אבל אחרי בנייה חדשה, כמובן הפתיריגים נפתחים, האור נפתח, אז צריך לעשות עוד פוליש. לכן אני עושה את זה בעדינות עם מים. למה עם מים? כי האור מאוד רגיש. אוקיי? עובר סטרס. רגע, גם הלקוחה אחרי זה מקבלת מסאז', היא הייתה בסטרס. את מקבלת מסאז' יא חוצפנית. זה אני צריכה לקבל גם מסאז' ועוד הרבה דברים אחרי זה, את יודעת. היא עוד רוצה מסאז' חוצפנית. אמרת שהיד בסטרס. האור בסטרס. אין חוצפה כזאת, כן? ככה רצית ישרות? אני בודקת שמישהו... אתם מבינות? היא עדיין בודקת. לא יש... ישרות! יש חוצפה כזאת? הם עכשיו כמו... הנה בנות, אתם רואות? כי אתם לא עושות לייק. תחזיקי את המכונה. הכל נפל לי. בגלל שאתם לא עושות לייקים ואתם יושבות, זה עושה לי בעיות. זה קופץ לי המסך. ואין לי סבלנות לזה. רגע. למה זה לא מראה לי? יופי. תעשו לייקים בנות, אחרת זה פשוט נעצר לי. ואז לא, אין לי כוח לזה, לרובוט הזה שהוא בודק אם אני פה או לא פה. טוב. יופי. לכי תשטפי ידיים. טוב, טוב. אוף, טוב, אני קצת איתכם. אני קצת איתכם. בואו נראה מה אתם רשמתם, את השאלות. אוקיי, איזה ראש את משתמשת? זה הראש, תעשי... אני קוראת לזה חצאית. זה, יש לו, בקצה שלו הוא כמו כדור, ובפועל הוא לא כדור. לא יודעת, רואים טוב? אולי אני צריכה לעשות יותר... אוקיי, הלאה. איזה אליפות, כמה שניסיתי זה, אוקיי, זה קראתי, למה בחור עושה ציפורניים קראתי, איפה את עובדת? גם עניתי, זה עניתי, נראה אין התרוממות בנות, משום דבר, כי למה? כי בחתחילה, בואו נקרב, תתקרים אותי, רגע. בואו נקרב את היד, אין שום התרוממות, כי מלכתחילה שמתי לך חומר שקוף, הנה, ככה נעשה,
שמנו לה חומר שקוף, ואחר כך שמנו לה ורוד, אז התרוממויות אין. רגע. מה את עושה לה? מה אני עושה לה? מה אני עושה לה? זה מילוי ג'ל. אוקיי, הלאה. ואני חושבת אולי ללכת על אומברי מכונה. אבל איזה צבע בא לך? ורדרד, אולי תכלת? תכלת יהיה יפה. גם כזה. או לבן את רוצה, קלאסי. לא, אין לי בעיה, אבל הוא צריך להיות בהיר, ברמה הכי בהירה. זה בהיר. לא, יותר מדי בהיר זה לא יהיה. אל תקחי בחשבון. זה קצת בהיר. אבל זה יפה. כמו זה? לא. בהיר ברמה הזו? קצת יותר... אני יכולה לערבב לבן וזה, ואז להגיע לפיגמנט כזה. אוקיי, הלאה. כוונת צבע. לא, אנחנו נעשה אומברי מכונה. אוקיי? אומברי או פרנץ'? אומברי. ביי. אבל זה רק בפינות. כן, תבוא, טיפה. אוקיי, הלאה. בהיר. יהיה. הלאה. התחלנו. איפה זה שלנו? כמובן אנחנו צריכים אציטון. בנות, לא לעשות טעות. אציטון ולא אלכוהול. אוקיי? אוי, עשית לק חדש. כן, יש לי לק נצנצים. יהיה. אנחנו צריכות אציטון וצבע. ולא אלכוהול. עוד הפעם חוזרת. תחזיקי את זה קצת. את מה? ככה, כן. אוקיי. קצת. יהיה. למה זה נשפך לי? רגע. מה, לא סגרתי את הראש כמו שצריך אולי? רגע. או ששמתי את הראש הנכון? רגע. כמה רעשים. רק שנייה. מה זה היה? לא, בעצם הכל טוב. למה זה לא נותן? למה זה עושה לי? אז למה זה נשפך לי? מוברגת? לא, זה בסדר. זה לא אמור להישפך. לא, זה לא אמור להישפך. אולי משהו לא תקין. פה רשו, רגע. אולי לקחת את השני. לא, בעצם זה לא אמור להיות ככה. אולי אני אעשה את זה, רגע. אני התבלבלתי עם זה, שזה גם יכול להיות. רגע. זה לא אמור להישפך. בואו נראה את זה ככה. כי אחד יתקע לי. זה הטעות בנות. מה שעשיתי, בטעות, אני התבלבלתי עם הראש. הנה, זה הטוב. בטעות התבלבלתי עם הראש הלא נכון. שמתי במקום אציטון, שמתי אלכוהול, וזה הכל שיבש לי בנות. זה פשוט קלקל לי את המכונה, והייתי צריכה להזמין ראש חדש. אז ככה שאתם עושות, שימו לב מה אתם שמות, לא לשים אלכוהול, כי אלכוהול הוא פשוט הורס את המכונה. תשימו אציטון, אוקיי? זהו זה. הנה, עכשיו זה טוב. ידעתי שהתבלבלתי עם המכונה. את מועלת את הלק עם אציטון? זה לא לק. צבע? זה צבע, כן. זה צבע מיוחד.
נשים כמה טיפות. אוקיי, בז'יז'יניה. בואי נראה. רגע, לא עושים אותו יותר בהיר? דקה, אני קודם... לא, אני עושה ניסיון פה עליי. רגע. לא, אין מצב שם, אין סוללה. אין סוללה. תראי לי. זה כאלך מדי, תסתכלי על פה. כן. לשים לך עוד יותר בהיר? אין מצב שאין סוללה, אני אמות עכשיו. אני לא חושבת שזה כן, בואי תראי. רגע. לא, אין סוללה. אני מתה. רגע, תראי. לא, אין סוללה. בואי נמתין כמה דקות. תחזיקי את היד. הנה, הלקוחה הבאה. לא נורא, שתחכה כמה דקות עד שאני אעשה. שלום! מי זה? למה זה עובד? מי זה? שלום. רגע. תראי לי, זה עובד. רגע. גברת. רגע, שנייה, סטלה צריך להתקשר לסטלה. תקשתי. אני יכולה לפתוח לך את המפרק? כן. יפי. נהנה. שנייה, תחזיקי את המכונה. אני חייבת להתנתק בנות כמה דקות, אני חוזרת אליכם כי אני צריכה להתקשר.